תודה גדולה לרב דודי קפלין היקר, שרק החיוך שלו הביא לפה 200 איש. איזה כיף שאתה איתנו, תודה רבה שאנחנו חלק מהדבר המדהים הזה שקורה כאן, תודה למערכים, משפחת חנזין, על הבית הנפלא והלוקיישן. הזכרתי ששנה שעברה היינו אמורים להיות כאן, אפילו היה פרסומים, אבל איכשהו לא הסתדר. כל העולם ככה נכנס לאיזה ברק. ובתקופה הזאת, בדיוק בזמן הזה שהיינו אמורים להיערך לטיסה ולהמון הופעות בארץ, כתבתי שיר שקצת מסמל את התקופה הזאת שעברנו. אני כל כך שמח שאנחנו, אפשר לומר במובן מסוים, לפחות אצלנו בארץ, ואני מקווה שגם פה בהמשך, תופסים איזה קצת בלשון עבר. אז יהי רצון שבאמת נזכה לצאת לחירות אמיתית ולשפיות ולהתקהלות כזאת יפה ומרגשת. אמן.